בית הבורסה לניירות ערך. ברוכים הבאים לאצטדיון טדי ולמשחק שסוגר את המחזור השביעי בליגת הבורסה לניירות ערך. ביתר ירושלים מול מכבי נתניה, משחק צמרת לכל דבר ועניין. שתיהן בפוזיציות אולי קצת הפוכות ממה שהם חשבו בתחילת העונה. ביתר ירושלים דיברה על צמרת כל הזמן, נתניה באה צנועה. כרגע בטבלה נתניה היא זאת שמשחקת כדורגל יותר טוב. בואו נראה את זה היום על הדשא. ונתניה לו פותחת בלחץ גבוה, שים לב, שחקנים שלה מתנפלים כבר מהמסירה הראשונה על שחקני ביתר. בנדה חוטף את הכדור ונותן אותו לעזרה. עזרה עכשיו מוסר מצוין וזה הולך החוצה. אתה יכול להסביר לי איך הכדור הזה חמק למלדה מהשאר? ניסה לבעוט לפינה הקרובה, אבל שים לב, זו הפתעה טקטית של הטפל. ועכשיו נתניה עושה טעות איומה שיכולה לעלות לה ביוקר. אוחנה צריך להפקיע, עמוס עם הצלה גדולה, זה עדיין לא נגמר. אתר מגיע אל הריבאונד, עכשיו קריאף, עוד בעיטה ושוב עמוס במקום. הנה ביתר ירושלים הגיע לטד. יש דברים שלא עושים בכדורגל, תחת לחץ כזה אתה לא מוסר באמצע. גנדלמן עם טעות שאסור לעשות, גם המסירה אליו וגם המסירה שלו. אוחנה היה חייב לבעוט הרבה יותר טוב מהמצב הזה. אביב אברהם בורח יפה מאוד לאלי מוחמד, עדיין אברהם, הנה המסירה לעזרה, והנה 1-0 של קניקובסקי! איזה שער גדול של מכבי נתניה, כשאתה משחק כל כך מהר, גם ביתר ירושלים לא מסתדרת, וזאת נתניה, קבוצה מהירה וקטלנית, פשוט יופי של גול, ומכבי נתניה עולה ראשונה על לוח התוצאות, אחרי רבע שעה, גבי קניקובסקי, עם ה-1-0. אדרי עכשיו, אוחנה עם הכדור. שחקן הכי מסוכן בביתר ירושלים, אין בכלל ספק בעניין הזה. מיכאל אוחנה, עמוס עכשיו, תופס אוויר, ופרד, מקרו, 1-1. אי אפשר להחמיץ כל כך הרבה. אורי מקרו מחזיר את הצבע ללחיים של ברדה ודרפיץ', עם שם שוויון. את כל הלבן שמה עושה בביתה הזאת. כן, בעשר דקות האחרונות ביתר שוכבת על השאר של נתניה שהולכת יותר ויותר אחורה. ראינו את עידן ורד נכנס למשחק, את אוחנה עם כמה מבצעים טובים. לא בכדורגל גדול, אבל נשאבה פה את ה-1-1. נתניה נעלמה לחלוטין אחרי 25 דקות מצוינות. ובעיקר יופי של משחק התקפי, יופי של שתי קבוצות שרוצות ליזום. הכל פתוח פה. אדרי, וכמה התנועה של ביתר ירושלים יותר נכונה בדקות האלה בלי כדור. אוחנה, בועט, ועמוס מתופף נהדר כדי לעטוף לקרן. יופי של כדורגל מצידה של ביתר ירושלים. הפעם, עמוס הגיב מצוין, גם כן. לנתניה לא היה למי להעביר את הכדורים כשהיא טייפה. לא היה לה שחקן מטרה, ועדיין מעלה את המשחק בשמאל. מאוד מאוד מעניין שהרדפת לא משנה את זה. הנה אוחנה וביתר מחפשים את המהפך. ורד, עמוס עודף לקרן. אז ביתר יש מספרים טובים ולנתניה יש קרן אחרי שקניקובסקי מנסה מטווח רחוק וזוכה בעוד קרן. ובא נתן לסיים את ההתמודדות. 1-1, חלוקת נקודות בין מכבי נתניה לביתר ירושלים.